לא, מה את עושה? זה מצלם. לאמא שלנו, מזל טוב, אושר תמידי והרבה בריאות. הרבה כיף עם כל המשפחה הסובבת אותך. שתמיד תהיי בריאה ותמשיכי להוציא מעצמך הרבה אהבה ונתינה. שכל מה שחלמת עליו יתגשם. אצלך תמיד הבית שמח ומלא המולה. כל חג או שבת הופכים להילולה. את סבתא מדהימה, נותנת תמיד ומציעה עזרה. כשאנו חולות, את שואלת מה שלומנו, ותמיד מצליחה להעלות חיוך בליבנו. מבשלת הכי טוב מכולם. את המתכונים שלך אף אחד לא מצליח להכין באופן מושלם. שיהיו עוד ועוד ועוד נכדים כמו היחיד ומיוחד שזה אתה נולד. נכדים שהמשיכו את שושלת סמוך, שמחים ועליזים כמונו בדיוק. אמא חרוצה כמוך עוד לא הייתה, ותמיד לאוכל ניגשת אחרונה. בודקת שהכל בסדר עם התבשילים, ורק אחר כך מתפנה לשבת עם האורחים. תמיד כשאנו מגיעות, על השולחן כבר מקבצות האטריות. הקוסקוס שלך הוא אחד המאכלים, אם לא אפילו המרוקאים לא יודעים איך מכינים. לפחנה שלך מחכים כל שבוע. לצערי שבת סביב הסיר באופן קבוע. לחמין יש ריח טוב, טעם מיוחד, עד שאבא מחליט להתערב ונותן איזה אחד. את הקולולו שלך אף פעם לא מפספסים, ושומעים אותו לכל המרחקים. סבתא שלנו בת 70, אבל נראית כמו בת 50 וכמה חודשים. סבא רץ אחריה בכל נצרת, כי הליכות היא עושה ואת המהירות המותרת עוברת. בקיצור, אין עלייך. את הסבתא הטובה בעולם, ותמיד תהיי חרוטה בלבנו לעולמי עד. מזל טוב!